חלונות באוהאוס מבית כליל. חזרנו. האם ניתן לטפל בילד עם דלקת ותוספתן מבלי לנתח אותו? על כך נדבר עם דוקטור אהוד רוזנבלום, שהוא מנהל היחידה לרפואה דחופה בילדים בבית החולים מאיר. שלום, דוקטור רוזנבלום. אהלן. כשאני הייתי רופא צעיר, לא הייתה בעיה. אפנדיצית היה ניתוח. בעיה רק ניתוח אחד, כולם היו בודקים, מאבחנים, ישר לחדר ניתוח. מה קורה היום? אז היום יש דינמיקה מאוד מעניינת בתחום הזה. אתה יודע שהתוספתן או האפנדיקס היה הסיבה מספר אחת, ועדיין אגב, הסיבה מספר אחת לניתוחי בטן דחופים בילדים. כן. והכירורגים הולכים היום לאיזשהו כיוון של טיפול שמרני, ולאט לאט הניתוחים הולכים ופוחתים. טיפול שמרני, כלומר לא לנתח בדרכים אחרות. אז אולי לפני שנתחיל, בכמה מילים, מהו אותו תוספתן, מהו אותו אפנדיקס? אז התוספתן הוא מבנה קטן, דמוי צינור, בגודל אצבע בערך, משהו בין 5-10 סנטימטר באורך, ובקוטר... כמו הזרת. משהו כזה, ובקוטר עד 6 מילימטר, שנמצא בבטן הימנית התחתונה, הוא יוצא מתחילתו של המעי הגס, מאזור שנקרא צקום, ויש לו סוף שהוא דרך ללא מוצא, זאת אומרת סוף עיוור. למה הוא קיים? אז זו שאלה טובה. בבני האדם אנחנו לא לגמרי יודעים למה הוא קיים, ולראיה... בכל ניתוח בטן בדרך כלל גם מוציאים אותו כי יודעים שהוא יכול לעשות בעיות לאורך החיים. כלומר, אם עושים ניתוח בטן בגלל סיבה אחרת ורואים אותו, על הדרך מוציאים אותו. כן, כדי למנוע בעיות עתידיות. כנראה שיש לו תפקיד, יש לו תפקיד, אנחנו יודעים, בעיכול תאית. שאנחנו לא אוכלים הרבה תאית, אבל בעלי חיים שאוכלים עשב, זה יותר נפוץ אצלהם ושם הוא יותר מפותח. כנראה, ההנחה היא שזה כנראה איזשהו שריד אבולוציוני. עכשיו, התוויזם, מתקופות שהיינו אוכלי דשא ועשב בלבד. בדיוק. כן, למי שמאמין באבולוציה, ומי שלא מאמין, אז אנחנו לא יודעים. אז זה שם כי זה שם. כן, בדיוק. עכשיו, מה גורם לו להידלק? מה גורם לדלקת להיווצר בתוך אותו מעי עיוור? אז כמו בכל מערכת העיכול, יש בו חיידקים, והרבה חיידקים. אבל החיידקים האלה, יש להם ניקוז, כי יש קצה אחד שהוא פתוח. אם איזושהי סיבה, התוספתה נחסם, וזה בדרך כלל קורה או בגלל התנפחות או גדילה של רקמה לימפתית, כי הוא עשיר ברקמה לימפתית, או שזה חתיכת צואה קטנה נכנסת פנימה, זה נקרא פקלית, ואז יש כניסה, אין יציאה. ואז חיידקים שנמצאים שם יכולים לחגוג, הם גדלים, הם מתרבים, נוצרת זיהום, נוצרת דלקת. כתוצאה מהדלקת, יש נפיחות, הנפיחות הזאת פוגעת בהחזר הורידי והיא פוגעת בהספקת הדם, ואז יכול להיווצר נמק באזור. ואם יש נקב במערכת העיכול, תוכן צואתי יכול להישפך לחלל הבטן, ואז אנחנו מקבלים דלקת מפושטת, זה נקרא פריטוניטיס, זה כמובן מצב קטסטרופלי שאנחנו משתדלים להימנע ממנו. מה השכיחות של אפנדיקס בילדים? של אפנדיציטיס בילדים? איטי זה הדלקת של האפנדיקס. אפנדיקס יש לכל אחד, לכל ילד. אז השכיחות היא מאוד גבוהה, רק בארצות הברית לדוגמה יש בערך 70,000 מקרים בשנה. אני יכול להגיד לך שכרופא רפואה דחופה אני פוגש לפחות מקרה אחד ביום, לפעמים אפילו 5. זה יותר שכיח, זה הכי שכיח האמת בחיים, בעשור השני לחיים, ככל הנראה בגלל שהרקמה הלימפטית היא הכי עשירה בעשור הזה. זה לא שכיח כל כך בילדים קטנים, מתחת לגיל 5, כנראה בגלל שתי סיבות. אחת, בגלל שהרקמה הלימפטית לא עשירה, ולכן אין מה שיחסום את זה. ושתיים, הצורה של התוספתן בחמש שנים הראשונות לחיים היא בצורת משפך. לכן הוא יותר רחב, והרבה פחות סביר שהוא ייסגר או ייסתם. מה הסימנים של דלקת באפנדיקס? במה תחשוד? מגיע ילד עם כאבי בטן. מתי תחשוד שמדובר בדלקת במעי העיוור? הסימנים של אפנדיציט יכולים להיות מאוד רחבים. אני אתאר עכשיו את הסימנים הקלאסיים, אבל ראוי לציין שלא כולם קראו את הספר, ורק בערך 50-60 אחוז יציגו את מה שאני הולך להגיד עכשיו. אז זה יכול להיות מאוד משתנה בין אדם לאדם. התסמין הקלאסי זה כאב בטן שמתחיל פריומביליקלי, קרי סביב הטבור, ולאט לאט הולך ונודד תוך יממה, לפעמים זה גם מהר מהר, אבל בדרך כלל תוך יממה 2, הולך ונודד לכיוון הבטן הימנית התחתונה. בדרך כלל זה מלווה בחוסר תיאבון, אנורקסיה, בחילות, לפעמים מכאות, לפעמים שלשולים, לפעמים יכול להיות חום, בדרך כלל הוא לא חום גבוה, אלא חום נמוך. אם מזניחים את זה ומתעלמים מהתסמינים והדלקת מתקדמת וכבר
עוברת התנקבות, אז כבר אפשר לראות מחלה סיסטמית, מישהו שנראה מאוד לא טוב, חיבר, מקי. מה שאנחנו קוראים ספסיס, כן, מה שאנחנו קוראים הלך דם או זיהום. בדיוק. כן. כלומר, כאבים שמתחילים דווקא באזור הטבור, והולכים ויורדים לכיוון הבטן הימנית התחתונה. כן, אני נזהר כי... לא כולם, כן, לפעמים לא זה, אתה יודע. לא כולם קראו את הספר, כבר אמרת לנו. עכשיו, יש משהו שמאפיין במיוחד את הכאב הזה? הכאב הזה, בניגוד נניח להבחנות מבדלות, שאולי תכף נדבר עליהן, הוא בדרך כלל כאב רציף. זאת אומרת, יש הרבה איברים בבטן שיכולים לגרום לכאב עוויתי, שבא והולך. כאב של אפנדיקס הוא בדרך כלל, אפנדיציטיס, סליחה, הוא בדרך כלל כאב... שמתחיל וממשיך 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 בלי הפסקה. והולך ובונה את עצמו. אם אתה נוסע באוטו עם ילד או עם מבוגר שיש לו דלקת בתוספתן, הרבה פעמים כל במפר יציק להם. זה בגלל גירוי של קרום הצפק. אז אלה בעצם אחד המאפיינים הספציפיים יותר. אם תיתן לבן אדם כזה לקפוץ על רגל ימין, יהיה לו קשה. ואני רוצה אולי לחדד את מה שאמרת, שהכאב האביתי, מה שאנחנו קוראים הקוליק פיין, הוא כאב שבא, חזק, נרגע, אולי חולף, וחוזר שוב. נכון. ופה זה אותו כאב רציף שממשיך. כן, ואגב, הכאב הזה שתיארת, הכאב האביתי הזה, או הקוליקי, הוא מאוד מאפיין מצבים של גסטרואנטריטיס. גסטרואנטריטיס, שיש דלקת במערכת העיכול, וירוס, חיידק פשוט שעושה לנו הקאות שלשולים, כל פעם שיש גל תנועתיות או גל פריסטלטיקה, אז הוא גורם לכאב עז כזה, וזה הולך וחולף, וזה אנחנו רואים את זה מאוד שכיח בזיהומים פשוטים. לעומת באפנדיקס, ושוב פעם, לא כולם קראו את הספר, אבל זה כאב שהולך ונבנה, הוא קבוע ומחמיר. מגיע אליך חולה לחדר מיון, איך אתה מאבחן אותו סופית כדי לדעת שאכן בזה מדובר? הדבר ראשון, כמו בכל דבר ברפואה, זה לתשאל אותו ולראות את הסימנים שהם מתאימים. הדבר השני זה לחפש בבדיקה פיזיקלית. אני בודק את הבטן, רואה אם הבטן רכה, רגישה, האם הרגישות היא ממוקמת בבטן הימנית תחתונה, והאם כבר יש סימנים של גירוי צפקי, של מה שקראנו פריטוניטיס. אם אני חושד בזה, בדרך כלל אני אעשה שני דברים. אחד, זה אני אקח בדיקות דם, כיוון שהדבר הראשון שעולה בבדיקות הדם במצבים של דלקת התוספתן, זה כדוריות הדם הלבנות, באופן ספציפי הנויטרופילים, זה סוג מסוים כן. של כדוריות דם לבנות. יש עוד כל מיני מדדי דלקת שעולים אחר כך, אבל הם עולים בדרך כלל רק כשיש סיבוכים. והדבר השני שאני אעשה, זה בדרך כלל בדיקת הדמיה, שהיום בדיקת הבחירה היא אולטרסאונד. לשמחתי, אנחנו רופאי רפואה דחופה ילדים הולכים ולומדים את המיומנות הזאת היום יותר ויותר בעצמנו, וחלק לא מבוטל כבר יודע לעשות את הבדיקה הזאת לבד. כלומר, אתם בחדר מיון יכולים לקחת את מכשיר האולטרסאונד ולעשות את הבדיקה על המקום. היום ברוב חדרי מיון ילדים יש כבר מכשיר אולטרסאונד ורוב הרופאים הם מיומנים, אבל עדיין בעת הנוכחית זה עוד לא לגמרי שם, בדרך כלל זה דרוש אולטרסאונד על ידי רדיולוג מוסמך. ואז מסתכלים על התוספתן, ואפשר לראות מה הגודל שלו. קודם כל צריך למצוא אותו, זו משימה מאתגרת, כי הוא קטן. אם הגודל שלו מעל 6 מילימטר בקוטר, אם יש סביבו הסננה של רקמת השומן, או נוזל חופשי שיצא החוצה, אלה הם סימנים לדלקת התוספתן, ואז אנחנו כמובן נתקדם הלאה. במקרים שלא הצלחנו להדגים את זה, ואינדקס החשד שלנו גבוה, לפעמים לא יהיה מנוס להתקדם קדימה לבדיקה שנקראת CT. אנחנו משתדלים להימנע ממנה בגלל הקרינה. אוקיי. עכשיו, הבחנתם, מה עושים? אז זה מאוד תלוי באיזה שלב אתה תופס את זה. פעם, כמו שאתה אומר, כשאתה היית צעיר או אני הייתי צעיר... הבחנה, ישר ניתוח. חדר ניתוח. זה היה בעבר. ו-sooner rather than later. כן. אנחנו יודעים, אגב, שיש קשר בין הסיכוי להתנקבות לבין הזמן. לדוגמה, הסיכוי להתנקבות ביממה הראשונה הוא בערך 7.5%, וככל שאתה מתקדם הוא הולך ועולה, אבל ביממה השלישית הוא כבר עולה מאוד מאוד. כן. לכן גם היו מנתחים באמצע הלילה. נכון. כלומר, אתה רואה ילד באמצע, הוא מבוגר, אתה רואה אותו בחדר מיון בשמונה בערב, אתה מריץ כישר לחדר ניתוח. לא נכון. כן. היום אנחנו יודעים, הדיון הזה התחיל, כבר 130 שנה מנתחים באפנדיציטיס, כן. אבל בתחילת שנות ה-70 של המאה הקודמת, כשהתחילו עם תוכניות החלל, וצוללות היו מאוד, מישהו שאל את עצמו שאלה, מה יקרה אם אסטרונאוט בחלל שלו אפנדיציטיס, מה נחזיר את החללית, או איזה צוללת שנמצאת במעמקי הים? ואז התחילו לתאר תיאורי מקרה של אנשים שטופלו שמרנית באפנדיציטיס, קרי טיפול אנטיביוטי למשך כמה ימים, בסופו של דבר זה זיהום, okay. לדכא את הזיהום. זה לא תפס במאה הקודמת, אבל בעשור וחצי האחרון יש יותר ויותר עדויות שמצטברות שזה אפשרי. היו לפחות 3 עבודות רנדומליות במבוגרים שהוכיחו שאפשר לטפל בשלבים מוקדמים של אפנדציטיס על ידי טיפול אנטיביוטי, והראו אחוזי הצלחה שנעים בין 85% ל-90% של מיגור הדלקת. יש גם עבודות בילדים, לא כל כך עבודות רנדומליות, אבל יש עבודות תצפיתיות שהראו שיעורי הצלחה דומים. השאלה היא, מה קורה אחר כך? כן. האם אתה בכל זאת באיזשהו שלב במהלך חייך תזדקק לניתוח? זאת אומרת, האם קיבינו את זה זמנית? אז אם מסתכלים על הספרות כפי שהיא היום, אחוזי החזרה בשנה הראשונה
אחרי הטיפול השמרני, האנטיביוטי? נעמדים בסדרות שונות משהו בין 20-50%. אגב, זה תלוי במקום, כי בחלק מהמקומות, גם בטייק השני, יטפלו בך שמרנית. זה לא אומר בהכרח שהכישלון הזה גוזר עליך טיפול ניתוחי. אז מתי תחליט מתי לטפל שמרנית ומתי לטפל ניתוחית? האם זה בסמיכות הרגע שהסימפטומים התחילו? נגיד, אם בא אליך חולה ואומר לך לפני חצי שעה או שעה או שלוש שעות או חמש שעות, התחילו כאבי הבטן, או ואז תיתן לו טיפול שמרני, ואם הוא אומר מאתמול, ואז תיתן לו טיפול כירורגי? אז זה תלוי ב... כמה מתקדמת המחלה. עכשיו, כמה מתקדמת המחלה, זה נגזר מכל מיני אלמנטים שאת חלקם ציינת. האחד זה כמה זמן. אנחנו מדברים על early appendicitis, זאת אומרת, בדרך כלל ב-24-48 שעות הראשונות יתאים ניתוח. שתיים, זה איך החולה נראה. האם החולה כבר נראה ספטי? האם נראה שיש לו זיהום מפושט? אלה לא יתאימו. שלוש, זה מה גודל האפנדיקס. אין פה קריטריונים מאוד ברורים. אני יכול להגיד שברוב המרכזים מתייחסים לאיזה קאט-אוף של סנטימטר. כשהוא מעל סנטימטר, כבר הסיכוי להתנקבות ולדלקת מפושטת היא גדולה יותר. כשאמרנו שהקוטר הרגיל הוא 6 מילימטר, כן. והדבר האחרון זה בדיקות הדם ומדדי הדלקת. זאת אומרת, אם יש מדדי דלקת מאוד מוגברים, זה כבר סימן שהמחלה מתקדמת. ונויטרופילים, הכדורים הלבנים, הכדוריות הלבנות כבר. מה לגבי חום בפה וחום ברקטום, שפעם היו משתמשים בזה כסמן? אז חום זה אחד הסימנים לאפנדיקס. אני יכול להגיד שילדים עם אפנדיציטיס וגם מבוגרים, בדרך כלל החום לא יהיה חום גבוה, הוא יהיה חום כזה סביב ה-38. כן. אם כבר יש חום מאוד גבוה, זה בדרך כלל מעיד על מחלה מתקדמת, וגם זה אנחנו מאוד נזהרים. כשמנתחים, איך תיראה ההחלמה? כל הניתוח הוא יחסית ניתוח פשוט, אפשר לעשות אותו בשתי גישות. אחת זה חתך קטן של כמה סנטימטרים באזור מקברני, זה אזור כן. של הבטן הימנית התחתונה, חושפים את התוספתן, קושרים אותו, קורטים אותו וסוגרים את הנקודה וזהו. זה כמובן במידה ואין התנקבות. זה ברור. אם יש התנקבות, אז צריך להשאיר נקז כדי, אתה יודע, שהצועה שדלפה תצא החוצה והזיהום המפושט. אפשר לעשות את זה גם היום בגישה לפרוסקופית, כמו שקודמנו דיבר עליה, המינימל אינבייזיב. בדרך כלל החלמה, אם לא הייתה לך דלקת מפושטת, זאת אומרת, אם לא הייתה התנקבות, ההחלמה היא פנטסטית, ובדרך כלל תוך כמה ימים אתה יכול לחזור לפעילות רגילה. אגב, גם בטיפול השמרני, בדרך כלל היום האשפוז הוא משהו כמו 3 ימים לטיפול אנטיביוטי לתוך הורידי, ועוד בערך 5 ימים בממוצע של טיפול אנטיביוטי דרך הפה, ואתה חוזר לקו הבריאות. למדנו משהו. תודה רבה לדוקטור אהוד רוזנבלום. תודה. אחרי הפרסומות, ניהול הטיפול בקשישים בקהילה, וגם תשובות לשאלות ששלחתם אלינו, כבר חוזרים. התוכנית משודרת בחסות. טסים לחול? מחפשים פתרון לצמחים?